את האדם האלה ממשיכים ועושים עליהם גם ניסויים שאני שם נייר אלומיניום חדש כזה נייר אלומיניום שאני שם אותו על הברך בגלל מה שעשו לי בבית חולים עד שאני קרם שמפעילים לי זה במיוחד שאני נכנס לקרוון לבית שלי אז הם עושים אותי צולע על הענתם ואני מספר על זה שוב ושוב ושוב והם חוזרים על הדבר הזה שוב ושוב עושים אותי שאני בקושי יכול ללכת על הרגל איך שאני נכנס לבית שלי כל פעם מחדש החזירים האלה זה כנראה איזה מתן, איזה משהו ש... שכנראה קשור לאיזה פריט שם ולרגל, משהו ברגל. כי רק שם הם מפעילים את זה. כל הזמן אני אצולע, אחרי שאני מספר את זה, אז הם מנסים גם להפעיל את זה במקומות אחרים. וזה שם, רק שם בעיקר. איך שאני נכנס, תוך פחות מ-20 שניות אני מתחיל להיות צולע ברגל ימין. החזיר, בני חזירות האלה. ועכשיו שהם רואים שאני סתם מחליף את הנייר אלומיניום, פה, אז הם עושים לי תגובות. בתוך המוח של ברזל ירושלים, על כל פעולה ופעולה שאני עושה, בהמשך למה שסיפרתי, ואני לא יכול פה לתעד בחופשיות וזה, אמא שלי לא הבאתי את הדברים האלה, היא כל הזמן מהירה לי, אני מתארח אצל סך הכל, אז אני לא, אז אני משתדל למעט עם זה, כשאני פה לפחות, ככל האפשר. בכל מקרה, שעה 6:54 הם עושים אלה ניסויים במקביל לכך שהם מונעים ממני שינה ופה אני יושן בחוץ. זה גם מפריע להם, גרמו לי גם לישון מתחת בתעלות ניקוז, מתחת לכביש 60 החזירים האלה, במערות, בשדות, כולל בלילות של 0 מעלות ו-2 מעלות צלזיוס. רצו שאני האדם הקדמון, יקפה מקור באפס מעלות, בלי טלפון ובלי אינטרנט, גם הם היו מנתקים לי את האינטרנט גם אז, כל הזמן, של אינטרנט, של פלאפון ושל אורנג' במקביל. כולל באותו לילה שהשתחררתי מהניתוח, אפשר לבדוק את זה. היה לי שתי טלפונים ברשותי, שהמשטרה לקחה אותם עכשיו. אחד של פלאפון ואחד של אורנג'. איך שתי האינטרנט, שתי החברות במקביל, לא עבד באותו יום שהשתחררתי מהניתוח בברך ימין בבית חולים עד הסן קרם. שבה שמו לי את כל, את כל השפעים החדשים ובאותו לילה כבר עם, עוד עם התחבושות על הרגל גרמו לי לישון מתחת לכיפת השמיים ועשו עליי ניסויים עם השפעים החדשים עוד שהיה לי את התחבושות ולקחתי במערך הלילה 8 כדורי פרקוסט שזה משכך כאבים שזה בעוצמתו למורפיום 8 כאלה לקחתי ולמרות זאת לא הצלחתי, לא יכולתי לעצום כל הלילה עין וגם כל היום של המחרת החזירים האלה. איך זה שהאינטרנט של שתי החברות במקביל לא עבד בדיוק אז וגם אחרי כן? גם, גם אורנג' וגם פלאפון, ששתיהם כאילו צריכים להיות הכי בסדר שאפשר לעומת האחרים. שתיהם במקביל לא עבד, יימח שמה ושבזיך. זה מה שככה תמיד כל הזמן מנתקים לי את האינטרנט, מחליפים, גם זה אני צריך להחליף אותו לגמרי. הוא לא מזדף מתחת. כמו האינטרנט שלו, הטלפון שלו, כל החשבונות שלו, הכל. זה ככה כל הזמן, יימח שמה.